יוצא מחזמר. מחזמר? כן, ויהיה בו שירים וקוספליי וריקודים ואיש שהולך על חבל ודרקון. מאיפה נשיג שירים עכשיו? בואי ונרים ביחד מחזמר, הוא יהיה מדהים, יהיה בו את הכל, נכתוב לו גם שירים, זה יהיה הכי טוב ever. בואי נעשה את זה, זה רעיון גדול. אוקיי, בשביל מחזמר צריך גם קוספליי. מאיפה נשיג קוספליי? תראי, יש כאן תופרים והם עובדים במרץ, הם הכינו עיצובים ל-76 דמויות, היא הכינה קרינולינה והוא עובד על חרב. מחזמר נהדר, זה הולך להיות. אז אם אני אשאל עוד שאלה, שוב יופיע בדיוק הדבר ששאלתי עליו? מה? אבל מה עם $1,000,000 שאנחנו צריכות בשביל המחזמר? את בטח רוצה לשאול על ריקודים. באמת שלא. היא רוקדת סמבה, ריקוד כל כך לוהט, הוא נותן בהיפ-הופ והיא בירואט, והם שניהם בטנגו כל כך מעודנים. מה הבעיה למצוא כאלה רקדנים? אנחנו מרימים ביחד מחזמר, הוא יהיה מדהים, יהיה בו את הכל, וכל מה שחסר שיהיה הכי טוב ever, זה כמה שחקנים שיעשו אותו גדול. לאין מיוזיקל, אין שחקנים ואין רקדנים. רוצים לזכות בתהילת עולם וחיי נצח? בואו לאודישנים שלנו. לפרטים נוספים ייכנסו לדף הפייסבוק של אין מיוזיקל. אין זמן.